פרק שני לכבאית המאירה, במאמץ של 10 דקות בערך פירקנו את ראש המנוע, אפשר לראות שהבוקנות שלמות ונמצאות בפנים, סובבנו את המנוע, בוקנות עולות וירדות, להזכירכם, הרכב הזה נודל 1935, קצת קשה לראות, הבוקנות סטנדרט, כשנעביר פה אצבע בקצה הצילינדר, אנחנו יכולים להרגיש עם הציפורן שכמעט כמעט ואין מדרגה, שסלומים בסדר, למעט אחד מהם שנראה עקום, גם עולים ויורדים בתוך התושבות שלהם. מי ששאל מה הדגם של המסעית הזאת, אנחנו מסתכלים על הלוחית כאן ורואים שכתוב אלביון, שזה בעצם סוג של ליילנד בגרסה המקדמת, כדי שדייקתי, טייפ, סוג FE43, כתוב כאן, פה כתוב את המספר הסידורי, ולמטה גלאסגו בסקוטלנד.